מצגת מעניינת מאוד של רב שמואל רבר על המאבק בין ישראל והמלאך, וערב רב, כל זה נראה עכשיו הרבה טבלאות, כדאי מאוד להתבונן בהם. יכול לדעת, האם האיש שמו נאבק יעקב היה אדם או מלאך? כתוב ויאבק איש שמו. למה כתוב? ראיתי אלוקים פנים לפנים. ויש לנו פה כמובן את הדילוג של אלוקים, אלוקים עם ראיית אלוקים פנים אל פנים. יחד עם רואים פה גם את המלאך, מלאך אלוקים כמובן. וזה היה האיש שנאבק עם יעקב, שהיה מלאך אלוקים. ממשיכים הלאה עם מי נאבק מלאך אלוקים. סביבן, התשובה מלאך אלוקים נאבק עם יעקב, וזה מה שרואים פה בפסוקים. בפסוקים רואים שאמר לו המלאך ישראל, שמך ישראלתם אלוקים. ויחד עם זה, גם פה, כמובן, במרכז הטבלה אלוקים, מבחינת המלאך גם. ממשיכים הלאה, מה שאל יעקב את המלאך? כמובן ידוע, יעקב שאל את המלאך באיזה שם משיח, הוא התגלגל באחרי הימים, לפני משיח בן דוד. הוא אמר לו, למה זה תשאל לשמי? שם משיח. ממשיכים הלאה, פרק של הערב רב. והשאלה היא במי השתמשו המשיחים, בני יוסף, ואחרי הימים. כן מופיע פה, כמובן, בני יוסף, מנשה ואפרים. והדילוג מעניין, בן יוסף, כפי שאפשר לראות פה. וכל זה מדבר כמובן על אחרי הימים. ויש בני יוסף כמובן, שילחמו עם הערב רב, הרע. אלו המשירים ליוסף השתמשו בערב רב הרע כדי להמשיר את הדרך למשיח בן דוד. השאלה איך נתרחש המאבק בין יעקב למלאך? זה כתוב בראשית למד ב' ג' קפה. ויעבור את מעבר יבוק, ויבטר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. התיאור של המעבר, מעבר יבוק, ששם הוא עבר את המעבר הזה. ושם יש המאבק בין יעקב למלאך, ומעבר יבוק. ממשיכים הלאה, אם האיש שמו נאבק יעקב היה אדם או מלאך? כמובן, ראיתי אלוקים פנים לפנים. זה מה שראיתי, ראיתי אלוקים פנים לפנים. אלוקים, זה מלאך האלוקים כמובן. יש נאבק יעקב, היה מלאך האלוקים. ממשיכים הלאה, מה שמו העיקרי של יעקב ומשמעתו? זה מה שאמר לו המלאך, הוא אומר, לא יעקב עוד שמך, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים, ועם אנשים בתוכל. כמובן, שם ישראל, מצד ענקה ניסית, שיחור אליו אלוקי, זה מה שאמר מלבים. שמו העיקרי של יעקב הוא ישראל, שמעתו, שרית עם אלוקים ועם אנשים. כאן היא ההופעה, כמובן, של הפסוקים האלה. ישראל, יחד עם זה, רואים פה מה השם שראה יעקב למזבח לזיכרון הנס. מי שהוקל הקדוש ברוך הוא לאלוקים לי, ששמי ישראל. זה מה שיעקב קרא, השם למזבח, כאלוק ישראל, לזיכרון, שהשם הוא כאל, הוא האלוקים של יעקב, ושמו ישראל. כאן מובן, הובא הסיפור של המזבח, וקרא לו אלוקי ישראל, שמופיע בו בדילוג כמובן. ממשיכים הלאה ורואים מה שם המלאך שנאבק עם יעקב ויאבק עם שמו, שהוא סור של עשיו. שומר רש"י, והמלאך שנאבק עם יעקב הוא עמלק, סורו של עשיו, וזה מה שמופיע פה בפסוקים. עמלק, שהוא כמובן הנכד של עשיו, הוא שנלחם עם יעקב. ממשיכים הלאה, המלאך שנאבק עם יעקב, למה זה תשאל לשמי?
האם זה התחמקות התשובה? זהו מעניין הוא שהמלאך המלאק שרו של ישראל ונראה ליעקב, למה זה תשאל שמציאותי היא שלילה שאין לה שם, אלא אני פשט צורה ולובש צורה בכל דור להחטיא את ישראל. כן, זה הפסוקים שמפיעים פה. אגידי לשמך, שאמר, למה זה תשאל שמי? כי החומר והיסרו מקור העדר. כי עניינו שאין לו מהות שאינו קיים, רגע על מצב אחד. רק פשט צורה ולבש צורה, זה מה שהמלבים בראשית למד ואת למד. ממשיכים מעלה מהשם שרו של עשיו שירק באחרית הימים שומרי התורה ממשיכה דרך יעקב אבינו. באחרית הימים יעלה לגדולה נטע זר, המכונה ערב רב, אשר יעמוד בראש האומה היהודית, והוא ישתלט על הנהגת האומה. מה שמביא הרב רבר בספרות ספר האחרית חלק א', עמוד 25-26. וזה באמת שרו של עשיו באחרית הימים, הוא הערב, הוא המזרע ישראל כמובן, שהוא ילחם וזה מופיע פה. ועבק איש אמו, והאיש הזה הוא ערב רב בדילוג, מאוד מעניין. ממשיכים הלאה, איזה משיח ישלח השם באחרית הימים לפני משיח בן דוד, מי שלח מהלך פנה דרך לפניי, המלאכי ג' הלך, וזה משיח, מלאך, ש... בזמן הקבלה עתידה, אומר מסורת דוד, שלח אני מלאכים על השמיים, יתכן להיות משיח בן יוסף. אם עם ישראל יחזור בתשובה בגאולה, גאולת הקשנה, השם יממש את גאולת ביתה וישלח מלאך שישמו משיח בן יוסף, שיכשיר את הדרך למשיח בן יוסף, למשיח בן דוד. כן, מהי הגדרת התפקיד של מלאך השם? מלאך השם? בשעה שהקדים ישראל נעשה לשמה, יצא בת קול ואמרה, מי גילה רע זה לבנאי? רע שמלאכי השרת משתמשים בו. וזה הבטחה, כי מלאכי ילך לפניך, וזה מלאך השם כמובן. וכל זה, כשאמרו ישראל נעשה לשמה, כל אשר דיבר השם. ואז ישלח את השליח כמובן. המלאך הוא שליח הנשלח משמיים. לממש את ציווי השם. מה עם שמותיו של מלאך אלוקים, משיח בן יוסף, שישלח השם לבני ישראל באחרית הימים? בן אפרים כמובן, וזה משיח בן אפרים שמופיע פה, כמובן, בדילוג, אפרים, משיח בן דוד, גם פה, בני יוסף, מנשה, אפרים, וכל זה מלאך אלוקים. הכל מופיע פה, כמובן, עם בני ישראל. כן, מלאך אלוקים שהופיע, מופיע פה בדילוג, עוד מעניין. המלאך השם משיח בן יוסף, מכונה גם בשמותיהם של בני יוסף, אפרים ונשה כמובן. ממשיכים מעלה לשמה, ישלח משיח בן יוסף בעלות השחר בני ישראל. אז התשובה היא, בעלות השחר, תרם הגאולה, ישלח השם משיח בן יוסף, לשום לכם שרית ולחיות לכם, לפלצה גדולה. מה, כל זה צריך. זה מה שמופיע פה באמת בדילוגים. וישלחני אלוקים לפניכם, לשום לכם שרית בארץ, לחיות לכם פלצה גדולה, כל זה מופיע כמו לפסוקים. זה רוח יוסף אפרים מנשה. ממשיכים הלאה. וכל זה כמובן חשוב לדעת שזה בעלות השחר, שמרמזים לגאולה. ממשיך הלאה, מה שמקליפה שתעטוף את משיח בן אפרים באחרית הימים? הקליפה שתעטוף את משיח בן אפרים באחרית הימים היא הערב רב. וזה מה שמופיע פה, בפסוקים שקשורים באחרית הימים, מופיע הערב רב, והוא בתוך אפרים, לא יומן. זה המשיח, משיח בן יוסף. מהי הישות שהתמזדה על ידי הערב רב? מדינת ישראל. כן, שזה ערב רב, כמובן כל זה בזוהר, ואפילו השנה מופיעה פה בתשע"ח. כי בתשע"ח התמזדה מדינת ישראל על ידי קליפת הערב רב. הכנה לגאולה. עד לשלב הסופי של הגאולה, הנהיג השם את עולמו בניקות הייחוד, והשתמש בערב רב לתכלית כפולה. אחד גיס על למרות זדון ליבו להרע, ולאסר לשרית על פלצה עתיד הערב רב לשמור עליה עד ביד גול צדק, וקליפה מכסה את הפרי וחיקוזים מסביב לשעשונה. כן, ספר של הרב רבר כמובן, חלק א' עמוד 140, זה דבר חשוב, לפי הקבלה.
מהי ההגדרה הפנימית של הערב רב? כן, לא יומן, זה גם תופעה מעניין שהערב רב מופיע בסיפור, כי מצא איש גונב נפש מחב בני ישראל. הערב רב גונב נפש מחב בני ישראל, להעביר אותה לשמד תחת אמונתו החילונית, לא יומן. כאן מופיע פה דילוג שגונב נפש, כן, שמביא לשמד, אבל זה משיח בן יוסף שיציל אותנו כמובן מהמצב הזה. כיצד הטקסט מגדיר את החילוניות? כן, יש פה חילוניות, כן, בחינת אלוהים אחרים, כן, ברור, זה בחינת עבודה זרה, ויש עברי חילוני, כן, זה גם בבחינה הזאת. כאן משהו מאוד מעניין, שמופיע פה באמת חילוניות, והנפש אשר תצא ביד רמה, ידוע שזה אחת ההגדרות של אפיקורס, לפי חז"ל, אם זאת תהיה חילונית. אז הטקסט מגדיר את החילוניות והנפש את הסיבי הדרמה. אלוהים אחרים, יש עברי. ממשיכים הלאה, מה יקרה לערב רב הקליפה של משיח בן יוסף? זה כבר חז"ל אמרו בסנהדרין צדיק ח' עמוד א', אין בן דוד בא עד שתכרה מלכות הזלה מישראל, שלא תהיה להם שום שלטנות לישראל, אפילו שלטנות קלה ודלה. והשאלה מה יקרה להם? משיח ימות, הקליפה של משיח בן יוסף שהתמזדה במדינת ישראל עתידה לעבור מן העולם לפני משיח בן דוד. כלומר שזה הקליפה, כן, שתכלה, וזה מבחינת משיח בן יוסף. מדוע קליפת משיח בן יוסף תעבור מן העולם? כתוב כבר, כמובן, אוזלות יד תהיה נחלת המלכות בעם, יד אויב תלך תגבה עליהם, הנהגה הצבאית תפגין חולשה, ואלוהים ונמצא מעניק שיעזור ויחזק צעם, עד שיחלה כוחה של מלכות ישראל, תאבד את יכולת שליטתה. וכמובן, מצב כזה שהמשיח ימות, כמו שאמרנו, משיח בן יוסף, שזה הקליפה של משיח יוסף, שתיגמר, וכמובן זה בתנאי, במחנך הקדוש ולחבר בדבר, ושם אחריך, אבל המשיח ימות, קליפת משיח בן יוסף, תעבור מן העולם משום שינה מתממשת את וימח עניך הקדוש ולא יבחר בדבר. לכן שב השם מאחריך. מי יתעמת עם ישראל באחרית הימים? אז כתוב פה בצד סיפור בתקע כף יח יעקב ואבקו עם המלאך. אז מופיע פה לא יומן, מופיע פה בדילוג איראן. כן? איראן נגד ישראל. וכן מתי קץ הפלאות יכלות נפץ יד דם קודש? יחלין הכל אלה בדניאל ידבט את זה, כשתחלה כוח ישראל, התשובה היא בתקע כף יור בעבקו אמו, התממש ועימות עם ישמעאל ואיראן, כמובן זה האיסלאם שכולל שני ביחד. את מי ישלח השם לנפץ את הידה החזקה של קליפת הערב רב? לידי מי? השיח ימות, השופיע פה, עם הערב רב, ו... איראן היא זאת שיעלה מלך פרס וידקור את נחמיה בן חושיאל, משיח בן יוסף, איך לא תרצו לתת, והתשובה היא שמשיח ימות. האימות עם ישמעאל ואיראן יביא את קליפת הערב רב למצב של אוזלת יד. ממשיכים הלאה ורואים מי בשלב השני ותה לגמרי את הערב רב, מיד אחרי הפה של ארמילוס, הרשע האדום והמערב, כלומר, וינקו ישראל מעט ויארג משיח השם אשר בן יוסף, צהר מדרשים. כל זה התשובה היא של בסוף תבוא ממלכת אדום עם אומות רבות לארץ ישראל, ואז תתבטל מלכות הערב רב. כל זאת התקווה היא כמובן מה שיהיה בגאולה, מה יקרה ביום ההוא בית הגאולה באחרית הימים, ביום יהיה השם אחד ושמו אחד, צהר ירד על זה. וכאן רואים את הזר, כי השם הוא אלוקים ואינו לבדו, ביום ההוא, רואים פה את הדילוג הזה, שכמובן זה הזמן, שאחר המאבק עם שריו של עשיו, ערב רב, איראן ודום, ביום השם הגדול והנורא, ילחם השם בעשר מכות עם אדום וישמעאל, והתגלה בערבים כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו. אם כן, דברים מעניינים, משמעותיים, ו...
וכולנו בתקווה, הנה אנוכי שואל לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, משיח יבוא. כאן כמובן זוג מעניין של אליהו, אם אליהו יבוא משיח כמובן ידוע, ויביא את הגאולה השלמה בשראינו. אם כן, עמידה המקודד מעסקת מעששת התשובתיות לכל. הממצאים לא באו לברר לכל דבר חדש, אלא להציג לידע בדוג אותיות, המבטא את דעת התורה מתוך המקורות. כן, כל זה שמואל רבר, שמואל רבר מחבר ספר, אחרית הנבואות, אחרית הימים.